שמי סעיד אבו שקרה, אני מנהל הגלריה לאומנות באום אל-פחם. הקמתי את הגלריה לפני כ-20 שנה בערך. הקמנו אותה כדי להקים באום אל-פחם מרכז תרבות שיביא לכאן בני נוער, יביא לכאן ילדים, יביא לכאן מבוגרים, יביא לכאן אומנות ויביא לכאן גם תרבות, ויוכל גם לקדם את אום אל-פחם כלפי חוץ מבחינה תרבותית. אום אל-פחם בזכות הגלריה הפכה להיות נקודת מפגש בין יהודים לבין ערבים, בין ילדים יהודים לבין ילדים ערבים, כולם באים לכאן כדי לעבוד יחד. מעבר לכך אנחנו גם מקיימים תערוכות חשובות מאוד למיטב האמנים בארץ ובעולם. מגיעים לכאן אמנים מכל העולם, ארצות הברית, מאירופה, מגרמניה, מאיפה שאתה לא רוצה, וגם מגיעים כאן אמנים כדי לשהות בגלריה, באים כאן לישון בתוך הגלריה כדי ליצור ולעשות תערוכה ולחזור הביתה אחרי זה. מה שנקרא שהייה, מקום שהייה לאמנים, רזידנסי, ואמנים מגיעים לכאן לתקופות של 3 שבועות או חודש כדי ליצור בתוך האוכלוסייה וגם בתוך הגלריה, להשפיע על המקום, להיות מושפעים מהמקום ולחזור למקום שהם באו ממנו. אנחנו מאמינים שאום אל-פחם צריכה להיות מקום של רב תרבותיות, מקום שמנהל דיאלוג. אני לא מדבר על דו-קיום, אני מדבר על דיאלוג, דיאלוג נכון בין האוכלוסיות השונות בתוך מדינת ישראל. הגיע הזמן שאנחנו במקום לדבר על מלחמות, נדבר על שלום. במקום לדבר על איבה ועל שנאה, נדבר על אחווה ועל קשר. במקום לדבר על ריחוק, אנחנו נדבר על המשכיות, יחד. במקום לדבר על פטרונות ופטרוניזם והתנשאות, נדבר על שוויוניות ועל גובה עיניים. הכל אפשר לעשות זה דרך אומנות. אני מאמין שאומנות יכולה לקרב בני אדם, כי היא מאפשרת לאנשים לגעת אחד בשני, מאפשרת לנו לדבר עם אחד השני, וגם מאפשרת לנו ליצור אחד עם השני. ולכן זו הזדמנות נדירה בתוך מדינת ישראל, איפה שכולם מדברים על מלחמות ומדברים על עתיד לא טוב, אנחנו מדברים על עתיד אחר, שבעזרת אומנות אנחנו נוכל להיפגש ופעם אחת לעשות שלום בין בני אדם.